ראש חודש טוב. האמת היא, הייתי צריך לדבר איתכם היום על הנס שקרה ביום הזה בצפת, שכל ערביי צפת ברחו, כאיש אחד בלב אחד. יש נותן להם בלב איזה פחד והם ברחו. אבל יש ניסים טריים, מה צריכים לדבר על ניסים עתיקים. שנה שעברה היה בנתנז, איפה שמכינים את על עמך יערים וסוד, התייעצו על צפוניך, אמרו, לכו ונכחידי מגוי. שנה שעברה, קרה מה שקרה, הכל עלה שם בלהבות. אתמול, עוד פעם, אמרו, נעשה את זה מחדש, לא התייעשו, ושוב אתמול, הכל יפוצץ להם. יש כל מיני סברות בעולם. הסברה הכי נפוצה אומרת, ישראל עשתה את זה. יש אומרים, תקלה קרתה, מה שנקרא, כוח עליון. יש אומרים, מישהו מבפנים, כאילו, הם ביניהם, מישהו ששונא את השלטון. מה יותר נס? אז יש מדרש אומר, ארבע מלאכים, מה ששאל זה לא שאל זה. דוד אמר, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את כלותם. עשה אמר, אני רודף, אתה מכה. יהושפט אמר, אני שר ולא רודף, אתה רודף ומכה. חזקיה אומר, אני לא שר, לא רודף, ולא אומר שירה, ואנחנו יודעים שזאת ירידת הדורות, לכן הוא לא נהיה משיח. הנס הגדול ביותר שנעשה דרכנו, שגדולת השם מתגלת בידינו, כמו אצל משה, כמו אצל אברהם, כמו אצל דוד. זה הנס הגדול, וכנראה שזה מה שקרה. אז תודה רבה, גם הניסים שהיו, גם הניסים שהיום, גם הניסים שאנחנו יודעים, גם שאנחנו לא יודעים. גם על זה אומרים תודה רבה.